שוב, בן אדם קטן. איזה חמודי. הלו. אתה תביא לי? נראה לי, כן. זה רובו, זה עבר שוב. He's so cute! You are so cute! Like a little person. You want to take yourself? No, where? No, leave me. Oh my god. No, no. קוקוס. היי, אספנו את זה קשה. היי, היי ליטל מנקי. נו, you don't like it? תעיף את זה מהפנים שלי. יואו לך. איזה פוזסים. Oh my god, you're so cute. אני יודעת מצלמת, כן? זה וידאו. תראה אותו עם הזנב הקטן שלו. היי ליטל מנקי. מנקי מנקי. תחזיק אותו. אני מחזיק, לא, he's getting higher. It's okay, yes? As long as I'm holding. בוא, רד למטה, רד למטה. Come here. Come. Yo, stop. Stop down.